שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר, ממשרד דקר פקס אופיר ושות. היום רציתי לעדכן אודות ההתפתחויות שקשורות לדרכון הפורטוגלי, שרלוונטי להרבה מאוד אנשים. אז בעצם ההתפתחויות הן לא חיוביות, מדובר בהתפתחויות שליליות לכל מי שמעוניין בדרכון הפורטוגלי, כי בעצם חגיגת הדרכונים הסתיימה. היא הסתיימה בגלל שנכון להיום, כל ההמלצות שיש לאנשים ביד מאחת הקהילות היהודיות בפורטו, בליסבון, יהיו תקפות רק עד ה-15 באפריל 2022, ואחרי ה-15 באפריל 2022 ההמלצות הללו תוקפן בטל. בנוסף לכך, בתחילת ספטמבר ייכנסו לתוקף הגבלות מחמירות לצורך קבלת דרכון פורטוגלי והוכחת זכאות, וכל מי שמבקש דרכון פורטוגלי החל מהראשון מתחילת ספטמבר יצטרך להוכיח זיקה לפורטוגל. הזיקה תהיה באמצעות ביקורים החל מהיותכם צעירים ועד היום, או באמצעות רכישת נכס בפורטוגל. מה קורה בין ה-15 לאפריל ועד תחילת ספטמבר? נאמר שבעצם התפרסם מודל חדש להוכחת היותכם צאצאים של מגורשי ספרד. אנחנו לא יודעים מתי המודל החדש הזה ייכנס לתוקף ומתי הוא יפורסם. אם הוא יפורסם לפני ספטמבר, ייתכן מאוד בחלון הזדמנויות קצר שבו תוכלו להגיש בקשות בהתאם למודל החדש ללא ההגבלות המחמירות שיכנסו לתוקף בספטמבר, אבל יכול להיות שהמודל החדש הזה יתפרסם רק בספטמבר, ואם כך, אז החוק הזה באמת בוטל לגמרי נכון להיום, ורק מי שמחזיק כבר עכשיו בהמלצות מהקהילה היהודית של פורטו ליסבון יוכלו להגיש את הבקשות לפני ה-15 באפריל 2022. אבל נכון להיום מאות אלפי צאצאים למגורשי ספרד בישראל ובעולם קיבלו דרכונים פורטוגליים, או יותר נכון אזרחות פורטוגלית, וצריך להדגיש שבני הזוג והילדים שלהם זכאים גם לאזרחות פורטוגלית, ואנחנו כמשרד עומדים לרשותכם ונשמח לעזור לבני הזוג ולילדים שלכם להשיג אזרחות פורטוגלית. תודה רבה על זמנכם והקשבתכם ותשומת לבכם. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים לפנות אלינו ונשמח לענות על כל שאלה ואו הבהרה.